אולגה, ברך לגוף, זה פתוח. אולגה, יאללה, לשים אותה על הגב. בוק על הרגל ולשים אותה על הגב. שערים מהגיליוטינה! יד למעלה, יד למעלה! תרביצי! תרוע! יש המון לוחמות שהן אימהות, אבל לא נראה לי שאחת מהן הגיעה לזירה כל כך מוקדם. 6.5 חודשים אחרי. ירדתי 20 קילו. אני אולגה רובין, אני בת 27 מחולון, אני לוחמת MMA. עוד שבוע יהיה הקרב הראשון המקצועני שלי בכלוב. זה מקצוע מאוד גברי. זה לקחת את עצמך ולהציב את עצמך במצבים הכי vulnerable, בסיטואציות שאתה לא בהכרח תרצה להיות בהם בחיי היום-יום. כשאתה עושה את זה עם גבר ששוקל 80-90 קילו, אתה עשית את זה על עצמך, נכון? זה מאוד מקובל שאנשים מתאמנות עם גברים. אנחנו על מזרון. אני עובדת עם גבר גדול, חוטפת, ברור. פצצה לכבד מילדד לוי, יום שלישי שעבר. אני יכולה להגיד לך בשמי ובשם נעמה שמתאמנת איתי, יריבת האימונים שלי, שתינו לפעמים נורא נעלבות שעובדים איתנו חלש. אנחנו לוקחות את זה מאוד ללב, זה כאילו, זה בגלל שאני בחורה. עכשיו חבר'ה, מי שבר לי את הכלי שם? לא אני. פשוט צריכים להוכיח את עצמנו מחדש כל יום במזרון, זה פשוט ככה. זה הופך אותנו לקשוחות יותר. 2, 3. בלאטור ישראל! עליתי לארץ ממוסקבה, הייתי בת 1.5 שנה. כל החיים שלי עסקתי באיזשהו ספורט. עשיתי בלט, התעמלות קרקע, דברים של, אתה יודע, סובייטים. ואז באיזשהו שלב פשוט הפסקתי להתאמן. כמובן, טפחתי לממדים לא כאלה כיפים. בגיל 22 לקחתי את עצמי בידיים וחזרתי להתאמן. התחלתי באירובי קיקבוקס בחדר כושר. דגמנתי קצת, חיפשתי לרדת במשקל, סבבה, התחלתי. ואז אמרתי, טוב, סאק זה משעמם. ראיתי קרב מקצועני גם ביוטיוב, פשוט היה נראה לי כל כך מדהים. פשוט קרב של שליטה טוטלית של שתי נשים, פשוט מגרזנות אחת את השנייה. נראה לי כזה, וואו, זה מה שאני רוצה לעשות. נרשמתי באותו יום למכון של MMA והתחלתי באותו יום. אני אלופת הארץ בג'ו-ג'יטסו ברזילאי עד 70 קילו. אני עושה המון אגרוף תאילנדי, אני עושה האבקות, עושה קצת ג'ודו, אני משתדלת לעשות הכל מהכל, אבל הסנסei שלי זה עידו פיינטה, סביר להניח שג'ו-ג'יטסו זה יהיה ההיילייט שלי. מי זה מדמם פה? תנקד. הופ, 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 ירומה, הופ. להיות אימא ולהיות לוחמת זה מאוד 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 מנוגד. לריב פה מכות כל יום ואז לחזור הביתה ולהגיד, חמוד שלי, איך התגעגעתי עליך, זה קצת נשמע לאנשים כאילו, וואו, איזה סוויץ' יש לה בראש. קשה לי עם הסוויץ' הזה. קשה לי עם הסוויץ' הזה, אני חוזרת הביתה לפעמים אחרי שפירקו אותי פה מכות, כל מיני שימון גושים, ואני חוזרת הביתה והבן שלי חולה, ואני צריכה להיות סבלנית אליו, ואני צריכה לא להרגיש את הכאבי גוף שלי. ולהרים אותו על הידיים ולהיות איתו עוד 1,000,000 שעות ביממה, וזה נורא קשה. זה לוקח ממני המון, אבל זה רק מחזק אותי כבן אדם. לא הייתי לשנייה מוותרת על להיות אימא, במיוחד לא לילד הזה. אבא, רוצה אבא. היה לי איזה חלום שאני נכנסת לזירה, ואז פתאום אני שומעת את הילד שלי בוכה. אני לא רוצה להיות לא בקרב 100% בגלל שאני חושבת על הילד שלי. יום לפני הקרב, אני אעשה יום בלי הילד בבית. ילד יישאר אצל סבא. קצת שקט, שלווה. אני רוצה שהבן שלי עוד 5-6 שנים יוכל להגיד, אמא שלי לוחמת בלאטור, כוסית. מה אמא שלך עשתה? זה מה שאני רוצה שהילד שלי יגיד. אני לא רוצה שהוא יסתכל אחורה ויגיד, היא לא עשתה כלום בחיים שלה. סבא, אמא. אולגה הייתה בדיוק באיזשהו מצב של הגשמת חלום, שאני רוצה, ואני רוצה, ואני רוצה, ואני רוצה, ואני רוצה, ופתאום, פום, נכנסה להיריון. לא האמנתי שהיא תחזור אחרי הריון, אחרי 6.5 חודשים, כי לא עשתה כלום. קיבלה מכה מילדד לוי. הרים לה את הכבד לשד, וכמעט במקום חלב יצא לה מיצי כבד.
בכתה, והיא המשיכה את האימון עד הסוף. אין גבול למה שהגוף יכול לעשות אם המוח מחויב לו כמו שצריך. והמוח שלה מחויב. המתחרה שלה זה בחורה בשם לאוריטה שיביריס. היא יותר צעירה ממנה ב5 שנים, אני לא טועה. לספורטאי זה די משמעותי. והיא לא אימא, ואין לה מחויבויות. היא ילדונת, היא יכולה להקדיש את עצמה לאימונים כמה שהיא רוצה. אז יש לה כאילו יתרונות בצד הזה. אבל בוא נראה אם תצליח להתמודד עם הנחישות של ביג בד אולגה רובין. זה השם שלך, זה השם שהיא כותבת. אני כל כך מעריכה אותו, שאני חושבת שזה שם כאילו, שאני לא מבינה, אבל אני מקבלת אותו. טומי, יפה אפילו, טומי! הכל טוב, רגע בקרב, תראינה. בכלל נראה לי שבעלה רוצה להרוג אותי. רק שתדע שהוא מעריך אותך מאוד. שונא אותי, שונא. רק שתדע. הוא בטח, עוד פעם פריאנטה! אם אני אומרת, עידו שומר נתן לי מכות, עידו אמר לכולם לתת לי מכות. ואז הוא אומר כזה, הוא יודע מה הוא עושה. הוא יודע, הוא עושה את זה בגלל סיבה מסוימת. הוא רוצה את זה כי הוא אוהב אותה. נכון. זה מכות של אהבה. אתה יודע מה זה גבר-גבר? זה גבר ששולח את אשתו לעשות את מה שהיא רוצה וסומך עליה. וזה בעלי. This is a legal strike, right? This is off limits. This is illegal. Hi. Olga, nice to meet you. Thank you very much. Thank you. רגע, מי עכשיו מביא שפכטל לאסוף אותי מהרצפה? אמנם כבר לחצתי לו את היד בעבר, אבל זה כל פעם מרגש אותי מחדש. זה כאילו שג'וני דפ נמצא מבחינתי פה. ברור, אני סטארסטראק. אני לגמרי. Eye gouging of any kind. Biting or spitting at an opponent and throwing the mouthpiece. Don't throw the mouthpiece. עליתי על משקל עם הג'ינס, אני במשקל, הכל תקין. אני כבר עם הקוקוס שאחרי. אני צריכה לעבור בדיקת הריון בסטיק. זה חלק מהדברים שחייבים לעשות בקרב. נו, מה תוצאות הבדיקה? אז זאת בדיקה שלילית, אין ילד באופק, ואני שמחה שאין ילד באופק. אולי באיזשהו שלב בחיים אחרי שאני פורשת. נכון, כרגע אני לא רוצה עוד ילדים. כל התהליך הזה של הריון והלידה לקחו ממני יותר מדי. זה כאילו פסיכולוגית, לכוון את עצמי לזה שאני בעצם פצועה ואני לא יכולה להתאמן. אני מנסה לראות את היריבה שלי ולעבור אותה עם המבט שלי. כאילו, לנסות לעבור מעליה. מבחינתי, אני מסתכלת עליה כמכשול הניצחון שלי כרגע. לא היא כי היא עשתה לי משהו רע, היא כמשהו שעומד מולי, ואני פשוט צריכה לעבור אותו. חשוב לי לראות טוב לפני הקרב. אני לא רוצה לראות כמו איזה משהו שהחתול לעס וירק. ככה אני בדרך כלל נראית באימונים, ובדרך כלל גם לא אכפת לי, אבל כשזה מסוכר בכל כך הרבה מדינות וזה משהו כזה גרנדיוזי, אתה לא רוצה לראות כמו, לא יודעת מה. אז ברור, זה חלק מהעניין, ולצערי גם ללוקס יש פן מאוד חשוב אצל לוחמים. וככל שלוחמת נראית יותר טוב, גם יש לה יותר ספונסרים והכל. אני חושבת שלוחמת שנראית טוב, יש לה יותר סיכוי להצליח. אבל אין מה לעשות, זה העולם. זה עולם שמנוהל על ידי גברים, משחקים את המשחק. בבדיקת רופא, היה לי איזה רופא סובייטי, הוא אומר לי, תגידי, את מניקה? מה זה הסימן הזה על הבטן? אני אומרת לו, כאילו, זה מהלידה, אתה יודע, נשאר כזה פס באמצע הבטן. אתה יודע אם מניקה? אז זה אומר שיש לך המון טסטוסטרון בדם. המון, לא טוב. תגיד לי עכשיו לא להניק את הבן שלי, כי מה זה השטויות האלה? אני מזריקה סטרואידים? זה עושה לי לא טוב, אני צריך לרשום את זה.
מתהפכת לי קצת הבטן מהתרגשות, כאילו, אבל... הכל בסדר. היום נילחת אותו? כן. בלילה, בבוקר. באמצע הלילה. שולף לי את הציץ. התחיל לנוק, כאילו לא אכפת לו, כן, לא זה. לא יכולתי לוותר לו לשם דברים. גם יגאל רב איתי על זה אתמול. עד שאת עושה החלטה אחת נבונה בחיים, את כאילו מוותרת עליה. אני הייתי בטוחה שאני לא אהיה תולה לפני, אבל לא יכולתי, כאילו, לא רציתי ללכת, כאילו. תראה מה הוא מוציא ממני, כולי מושני. כאילו, לא בא לי בכלל לצאת מהבית עכשיו. אין פה דרמה, אני חוזרת היום בלילה לראות, כאילו, אני אראה אותו. זה לא שעכשיו אני טסה לחול לחודשיים. הייתי רוצה שיגאל יהיה פה איתי עכשיו. אני לא אפגש אותו עד אחרי הקרב. וואי, מרגש אותי כל הסיפור פה. זרמים. זרמים בכל הגוף. חבר'ה, חיים ונורה. פאקינג בלטור. אני מתה כבר שעידו יבוא. אני באמת צריכה אותו, כאילו פשוט לראות אותו ולדעת שהכל בסדר. דופק גבוה. אין מה להגיד את זה. שאלו אותי אם אני רוצה, אם יש לי ניקניים, אז אמרתי לו. We'll grow on you, כן. אל תדאגי. זה בסדר. אמרתי כזה, קצת לא מרגיש לי כזה. גם אני, בפעם הראשונה שהדביקו לי שם, הוא לא תפס. אתה שווה ביג בד להיבו האמר. זהו, אנחנו מוכנים למלחמה. תוציא אותה מהר. אבל אם את לא תופס אותה מהר, תהני מ-15 דקות. 15 דקות של כיף. זה יהיה קשה, אבל מהקשה אתה צריך ליהנות ממנו. וכל שנייה, כל רגע שקשה, זה להבין, וואו, זה קשה, אבל זה הכיף. פוקוס, כן, טוב מאוד. על הכלוב, טוב מאוד. ברד, קדים, לנשום אוויר. יפה שים מתחת. אולגה, יאללה, לשים אותה על הגב. בוק על הרגל ולשים אותה על הגב. אולגה, ברך לגוף, זה פתוח. ברך שמאל, כן.
יפה, כן. ותמשיכי את הסינגלים. לא להוריד את הראש. תיזהרי מהגיליוטינה. יד למעלה, יד למעלה. תעצבי, יפה. טוב. תעצבי את הראש למעלה, אולגה, יפה מאוד. תדחפי אותה. תסתובבי מאחוריה. אולגה, להסתובב מאחוריה. יפה. תעברי, לא. יד על הראש. יד על הראש. תעברי לה את הגארד. יופי, זהו. תתחילי להרביץ. תעברי לה את הגב, תזיזי את הרגליים. תתחילי לעבוד. יפה מאוד. תעברי את את הגארד. במאונט. אולגה, את במאונט. קדימה, פתחי. תפתחי את הרגל. אולגה, את במאונט. תוציא. זהו. זהו. הלאה, תתחילי להרביץ. תרביצי. ברוח. חזק, אולגה. אולגה, מכות כבדות. אולגה, מכות כבדות. לא הרבה מכות. לאט לאט כל מכה חזקה. חזק. אולגה, לאט לאט כל מכה חזקה. מכות בודדות. קדימה. קדימה. 5 מכות. 5. 4 מכות. אולגה, לא לעצור. לא לעצור. הוא יעצור. תמשיכי, תמשיכי. אולגה, לא לעצור. יפה. יפה מאוד, אולגה. איך היה? חבר'ה, זה היה מדהים. זו תחושה שאני לא יכולה לתאר. פשוט הרגישי טבעי, כאילו אני באימון ואני ממשיכה הלאה ואני יודעת בדיוק מה אני אמורה לעשות ואיך אני אמורה לסיים את הקרב הזה. רק התבאסתי שלא נתתי למכות מספיק חזקות על הרצפה. לא נתתי 100% כוח, אבל שברתי לה את האף. הגשמתי חלום. זו רק ההתחלה. אני הולכת עכשיו לעבוד על להשיג את הקרב השני. הוא עם אבא שלי, הכל טוב, הוא כבר ישן שנת לילה, אני התעדכנתי, אמא מתעדכנת כל הזמן. הסיפור שלי כן יכול להביא איזושהי העצמה נשית. בדרך כלל יש לזה תחושה של אני אחרי לידה, אז רגע, החיים שלי עוצרים, אני עכשיו שייכת לילד, אני עכשיו עושה את הדברים בשביל הילד. כאילו אפשר גם וגם. By TKO, beginning her professional career undefeated, Olga Rubin.